Yeah.
במשמרת, משהו דחוף. לא, לא, לא משנה עכשיו, לא משנה, תודה אריק, ביי. Thank you.
23 לאסה, כמה במכה בתל אביב ראשון? Thank you.
משפט בקבוצה ולראות אם יש איזשהו משהו, כי אני לא בהאזנה שם. עכשיו 26-25 לקריית אונו. תבדקי רק בקבוצה מה הולך שם, כי אני לא מסתכל. נכון, נכון.